שלום לכולם, מה נשמע? כאן עידו מאקסטרה קרפטינג גיימס, ואורחים באים לפרק 5 ובואו נשחק אולדמוד 3 מודד מיינקראפט, פרק 5. בואו נתחיל. פרק אחרון הכנתי את השני כלים המגניבים האלה, וזה פחות או יותר מה שעשיתי. היה קצת מסע לנזר, להשיג משאבים, היה כיף. בין הפרקים השגתי עוד משאבים, אז חפרתי קצת, אוקיי, השגתי דברים, השגתי דברות, כל מה שצריך. אוקיי, עוד קובלט, כי אתם יודעים, זה כיף לראות אותי עושה דברים בפעם הראשונה, אבל ברגע ש... אבל בואו נודע על האמת, אף אחד לא אוהב לראות בן אדם חוצה יותר מדי במיינקראפט. בנוסף, גם עשיתי לייב קצר וראשון, וראשון, כן, הלייב הראשון שעשיתי אי פעם בערוץ. זה היה בעיקר בשביל בדיקה, גם לצערי הוא היה נורא נורא קצר, חצי שעה בערך בסך הכל, הוא התפצל לשניים בגלל שאני לא ידעתי להשתמש בתוכנה. בגלל שלא היה לי זמן עד שסידרתי את כל התוכנה והכל. אז מי שצפה בלייב, תודה, היו ארבעה אנשים שצפו בלייב בלייב, ואז יש עוד כמה אנשים שצפו בזה בתור סרטון אחרי. אוקיי, בפרק הזה אני רוצה להתחיל לבנות אשכרת הבית, כי הדבר המגעיל הזה שיש לנו שם, זה די מגעיל. זה ליד המערה שבה אני חוצר, אף אחד לא אוהב לגור שם. בנוסף אני כל הזמן צריך לרוץ מכאן לשם, מכאן לשם, מכאן לשם, רק בשביל להביא דברים. אז אני רוצה לבנות סוג של מעבדה כזאת, עם זכוכית, היא תהיה כיפה כזאת של מעבדה, ואז ייצאו ממנה מסדרונות שאותם אני אבנה בעתיד לאן הם יובילו, וגם חלק תת קרקעי. אבל לפני זה יש כמה דברים שאני צריך לעשות. שני הדברים הראשונים זה ליצור כלים חדשים, אבל הדבר הראשון ראשון זה הפיקקס הזה נשבר הרבה יותר מדי מהר, בגלל שאני שמתי לו מקל מאבן. אז אני עכשיו אצור לו זריז מקל מאובסידיאן, וזה ישפר את כל המצב. פיאם, רגע, נכון, גם רציתי לשדרג את הדבר הזה. רציתי לשדרג את זה כי אני בעצם רוצה להכין פטיש וכף גדולה, ואותם אפשר רק להכין ב-Tool Station משודרגת. אז נעשה את הדבר הזה, ביאם ביאם ביאם, ויש לנו את זה. עכשיו נעשה את זה, את זה, את זה, ופתאום יש לזה כל כך הרבה יותר דיורביליטי, תודה לאל. אומנם יש לזה רק 616, אבל אני אוכל לתת לזה שדרוגים שיהפכו את זה ליותר. בנוסף נגמר לי האוכל, וגיליתי שיש דבר כזה, את המוד הזה, במוד פק הזה, את הזה של הנוטרישן, מה שאומר שעד עכשיו בעיקר אכלתי את הבשר מהפרות שהרגתי, כי אתם יודעים, הם רצו להרוג אותי, הם שלחו אחריי קריפר, זו יריבות שבחיים לא תיגמר. קיצר, וקצת דברים, ומעט מאוד דברים אחרים, לכן יש לי 97% פרוטאין, ומעט מעט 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 דברים אחרים. אז, בעיקרון, אז אתה רוצה שכל זה יהיה גבוה, ואגב, זאת הסיבה שהשגתי שני לבבות חדשים, כמו שאתם רואים למטה, יש לב וחצי זהב, זה פשוט כי אני לא בפולבילינג, אם אני רק אוכל. ו... ארפה קצת. יש לי עוד שני לבבות. אני לא... בלייב סטרים מי שצפה יכול לראות שאני מבולבל, אין לי שם אצל... מאיפה זה? זה מהמוד הזה, ככל שאתה אוכל יותר דברים חדשים ויותר סוגים של מזון, ככה זה נותן לך יותר לבבות. אוקיי. עכשיו, דבר הבא שאני צריך זה ליצור פטיש. אני אוהב פטישים, פטישים זה מגניב. ניקח את זה, ניקח את זה, ניקח את זה. זה לא פטיש. ו... ביאם, ביאם. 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 ביאם ביאם ביאם. ועכשיו אני יכול ליצור פטיש. הנה 1, 2, 3. או ביאם ביאם ביאם, כמו שעשיתי בקאטים הקטנים. פטיש. אתם בוודאי שואלים את עצמכם, עידו, בשביל מה אתה צריך פטיש? יש לך פיקקס, מה פטיש עוזר? טוב, בואו אני אראה לכם. בואו נלך כאן לסיור במערה. איזו מערה מופלאה עם קריפרים, והמיינקראפט שלי מחליט להיסגר משום מה בגלל קורטנה. התכוונתי להרוג אותו, זה גם פועל טוב. אז בואו אני אדגים לכם דבר קטן.
זה חוצב בשלוש לשלוש וזה מדהים. רואים? רואים, עושים ככה, זה עושה מדרגות אוטומטית. אז כן, אני צריך את זה, כי אחרת אני אצטרך לחצוב באחד על אחד כמו מטומטם שמשתמש בפיקקס. אבל לא, אני אהיה בן אדם מגניב שישתמש בפטיש. חזרה לדבר הבא שרציתי להכין. ביאם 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 וביאם. עכשיו, אני מבין, אתם אומרים עכשיו, עידו, אוקיי, אנחנו הבנו בשביל מה אתה צריך את הפטיש, אבל בשביל מה אתה צריך את הכף הזאת, את האקסקוויטור, ברצינות, עידו, כולה כף, למה אתה צריך כף גדולה? אז בואו אני אדגים לכם רבותיי, אתם רואים את זה? זה עושה בדיוק כמו הפטיש, רק לאדמה. אם צפיתם בלייב סטרים שלי, שחלק מכם בטח צפו, ואני מדבר על זה כל שנייה, אני יודע. אני ממש נהנתי מהלייב. קיצר, אתם שמעתם אותי שאני אומר שאני רוצה לבנות כאן מעבדה, כי נמאס לי מלהיות בבית הזה שם. והמעבדה הולכת להשתמש בקונקריט, אוקיי? וקונקריט, והאמת היא קונקריט וזכוכית. ושני הדברים האלה צריכים בלוקים שצריך לחפור. ואני, בעוד שאני בן אדם מאוד חופר, אין לי כוח לחפור להרבה זמן. אז אני רוצה לעשות את זה זריז יותר. לכן גם נשים לאקסקוויטור הזה כרגע, בעדיפות גדולה יותר, נשים קצת רדסטון. נייס. ועכשיו זה יחפור מהר יותר. רואים? אוקיי, דבר הבא, אני צריך בדרול. מה זה בדרול? בואו אני אראה לכם. בדרול. או, נו. סליפינג בד. הנה, סליפינג בג. מה זה עושה? זה גורם לזה שאני אוכל לישון בכל מקום בלי לעשות ספון פוינט, כך שאני אוכל לחזור לבית. וברצינות, שאני נשבע שמשהו במועדים האלה כאן גורמים לשמש לשקוע מהר יותר. אז נערוק כמה כבשים, כי אני יכול להכין שירז, אבל שירז זה לחלושים. נייס. וזה לא בעיה ממש, יש כאן 7,000 כבשים. אני צריך כמה בלו קרפט, שזה אומר ארבע כבשים, ארבע וול ועוד ארבע וול, זה אומר 8. כמה כבר יש לי, נשים את זה כאן, יש לי 3. אוקיי, לא, האמת אני צריך את הבשר, אני אשמור אותו כי אני בן אדם רעב. 5. זה ממש לא בעיה, יש כאן מיליארד מיליארד כבשים. אתם יכולתם לראות אותי מתלונן על זה בפרק של הפרות. אך, הפרות, אני בחיים אשכח או אסלח לקריפר ששלחו עליי. זוהי מלחמה, הפרות! אני נשבע, יום יבוא ואני אשמיד את כל הפרות בעולם הזה. זוהי מלחמה. אני אצור מגנט ענקי של פרות, אמשוך לכאן את כל הפרות ואחסל את כולנו. שש, שבע. איפה הכבשה האחרונה? אל תחשבי שאני לא רואה אותך מסתתרת שמה. 8. וחזרה למקום המוזר הזה שאני קורא לו בית בינתיים, עד שאני אבנה בית אמיתי. וויפדי בוט. רואים? זאת הסיבה שאני צריך לעבור דירה. מה זה היה? קוקי קריפר? אני מניח שתודה על אוכל. אוקיי, אני צריך לפיס. אני יודע שיש לי כאן איזשהו לפיס. הנה לפיס. אוקיי, אז 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. ו... אופס. ו... טארה! ועכשיו אני אקח מכאן את כל הדברים שאני לא צריך. זה, זה... זה, זה, זה... האמת היא אורז אני אקח. זה, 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 אוקיי. נראה לי מספיק טוב. מה זה עושה כאן? את זה נבשל. אוקיי,
חייב של שני דברים. מה הדבר הבא שאני צריך? כן, סליים סלינג וסליים בוץ. בשביל זה אני צריך למצוא סליים איילנד. אז נחזור כשאני אמצא אחד. סליים איילנדס כל כך יפים, איכותיים, אכן פלאים של הטבע. אני הולך להגיע לשם כדי שאני אוכל לקחת את כל מה שיש שם ולהכין מזה נעליים. אכן, אכן. הבאתי אשכרה דרך לעלות לשם. הבאתי מרבל. אני חושב שאני גם אחצוב את העץ הזה. מזל שהבאתי גרזן. לא, כי שכחתי להוציא את זה מהאינבנטורי שלי, כי אני בן אדם חכם ואחראי. טוב, בואו נפסיק לשקר לכם, ואשכרה נמצא דרך לעלות לשם. אני לא חושב שזה יספיק, אז אני צריך לחצוב עוד כמה עצים לפני. נצח אחד אחר כך. טוב, אני חושב שיש לי מספיק עץ בשביל לעלות לשם, בתקווה, כי אחרת אני צריך לקפוץ למטה ולהתחיל לחצוב את הכל מחדש. טוב, יאללה. כן, אני יודע לכם כשאני אשכרה אצליח. עוד מעט ואני שם! שלום לכם, סליימס. בבקשה, אל תהרגו אותי. אני חייב להרוג אתכם במקום. רואים, הכל הרבה יותר קל ונחמד כשיש לך חרב טובה. וואי, אני אוהב את זה שכאן הכל קופצני כזה. עכשיו אני יכול להצמיח עצי סליים. אוקיי. עכשיו שני דברים אני צריך. סליים בוץ. לא מקונסטרקט ארמורים, מטינקרס קונסטרקט. לא, רגע גם. אני מקווה שזה הסליים בוץ הנכונים. בואו נסתכל מאיזה מוד זה הסליים סלינג. זה מטינקרס קונסטרקט, אז כן. אוקיי. לעזאזל, אין כאן את היכולת שאתה יכול לעשות דברים, אם אתה רוצה לעשות דברים שאתה יכול ללחוץ על C ואז להסתכל על הרצפה ושזה יעשה לך קרפטינג טייבל. טוב, בסדר, אז אני אעשה את זה בדרך הישנה והטובה. אגב, מה צריך? אני צריך סטרינג. למה לא הבאתי את הסטרינג? לא, ברצינות, זה די מבאס. טוב, אבל אני לפחות אכין סליים בוץ כדי שאני אוכל לעשות את הדבר, את לקפוץ למטה. תכף תראו. הקרפטינג טייבל טיפה בגי, לא יודע מה קרה. טוב, נעשה את זה, את זה, את זה, את זה ואת זה. סליחה, זה הפוך, צודקים, אני מטומטם. טאדה! ניקח את זה בכלל. עכשיו אני יכול לשים את זה על הרגליים ולעשות את זה. קוואבנגה! איך אני אוהב את הסליים בוץ. טוב, חזרה לבסיס, כי אני צריך סטרינג. עכשיו, אם החישובים שלי נכונים, אם החישובים שלי נכונים, אמרתי, אני יכול לעשות את הדבר הבא ולזרוק את זה לכאן. יופי. ולזרוק את המגפיים הישנות שלי לכאן. לא, לכאן, ואת זה לכאן, ואת זה לכאן. סטרינג אני שוב פעם לא צריך. ושאני אעץ אותו כדי שאני אשמור.
את הצמר לכאן. אוקיי, עכשיו בואו אני אראה לכם מה אני יכול לעשות עם הדבר המופלא הזה. לאן אני רוצה ללכת? לשם, כי שם זה איפה שהסמלטרי שלי. אין בעיה. רואים? אך, זה מדהים. ואם אני רוצה לעצור ולהפסיק לקפוץ, פשוט לוחץ על שיפט. או במקרה שלי אנטר, כי עשיתי... אני משתמש ביד ימין בשביל ללכת כי אני שמאלי. אז אני משתמש בחיצים, דברים, ועשיתי את כל הדברים ריראוט. אבל כן, בשבילכם פשוט שיפט. אך, זה מדהים. טוב. נשים את זה איפשהו. ככה. טוב. מה עכשיו אני רציתי לעשות? נכון, עכשיו רציתי למצוא מקום עם הרבה גרבל והרבה סנד כדי שאני אוכל לחצוב, כדי שאני אוכל להכין קונקריט. ואיך מכינים קונקריט? אתם שואלים? בואו אני אראה לכם. מקונקריט דאסט. ואיך מכינים קונקריט דאסט? מה זה ה-Advanced Rocketry? אני לא רוצה את זה מ-Advanced Rocketry, אני רוצה את הרגיל. קיצר, הנה. קיצר, תתעלמו מזה שכביכול צריך צבע, אני די בטוח שלא צריך צבע בשביל הכל. צריך 4 סנד ו-4 גרבל. אז בואו נלך לעשות את זה. האמת היא, אני אראה לכם איך אני מגיע לשם. עכשיו כל מה שאני צריך לעשות בשבילכם בשביל מקומות, זה לקפוץ, ואז לטבוע, כי זה מה שאני עושה, קופץ וטובע כמובן. כמובן שאני רוצה להראות לכם איך אני קופץ, אז אני נכנס למקום היחיד שבו זה קצת בעיה לקפוץ. כי מה אני? פרו מיינקראפטר ויוטיובר מושלם, כמובן. טוב, אני אפסיק לנסות להראות לכם איך אני קופץ, ופשוט אראה לכם כשאני אגיע למקום שבו אני יכול לחצוב דברים. טוב, זה נראה לי אחלה מקום להתחיל לחצוב בחול. אז בואו נעשה טיימלאפס זריז. טוב, זה נראה לי מספיק חול לבינתיים, זה לא שאני צריך יותר מדי חול. בעיקרון, כי הבסיס אמור להיות יחסית קטן בהתחלה, וכמה אני מקבל על כל חול אחד. בואו נראה. על כל חול ועל כל גרבל הזה אני מקבל ביחד 8. אז זה לא אמור להיות בעיה במיוחד. אוקיי, יש לי כמה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. נגיד 8, כי את זה נמיס לזכוכית. די מספיק. אני אקפוץ חזרה לבסיס, ואז נמצא מקום שבשביל להמיס קצת את הזכוכית ולשים את כל הסנד הזה איפשהו, ואז אני הולך לחצוב גרבל. אוקיי, הזכוכית בהמסע, נזרוק כאן את החול. אני חושב שזה הזמן ללכת לחפש קצת גרבל. בעיקרון אמורים להיות גרבל ביומס כאלה, הרים שיש בה מלא גרבל. אז אני אקפוץ לאנשהו ואגיד לכם אני מוצא אחד. טוב, סתם כי אני חושב שזה נראה די מגניב. בואו, ואני יודע שיש כאן מלא גרבל, אבל אני רוצה מקום עם קצת יותר. בואו, סתכלו עליי עכשיו קופץ. לשער לתוך האוקיינוס. כן, עזבו, אני גרוע במיינקראפט. למה אתם בכלל צופים בי משחק? היי, אין גרבל ביום, אני אלך לשם. לגמרי פעל! מה שרציתי לעשות זה גרבל או שזה סתם קבלסטון? זה גרבל. הא, רואים? אני לא משקר לכם. אוקיי. לא ידעתי שיש כאן, סתם רציתי שתראו אותי קופץ, כשלתי בקפיצה, אבל נראה שהיקום החליט לפצות אותי. טוב. יהיה זמן לעוד טיימלאפס זריז שלי חוצב את כל הדברים האלה. טוב, אז עכשיו שסיימתי לחצוב את כל הדברים האלה, נשארו שני דברים לעשות. אחד, עם הזכוכית שהמסתי, אני רוצה ליצור דנק נול, שזה בעיקרון בערך כמו בקפק, אבל זה... אני לא צריך בשביל זה לדר. אוקיי, אז אני צריך white stained glass pane. למה הכל חייב להיות white stained glass? אך... טוב, בסדר. כי בנוסף, גם גיליתי שאני כן צריך... בוא נראה. איך אני צובע זכוכית, שכחתי. אני כן צריך צבע לבן בשביל ליצור קונקריט לבן, אז זה די מעצבן. טוב, נעשה את זה.
מה רציתי עכשיו? אני צריך blocks of coal. טוב, בסדר. blocks of coal זה לא נורא. יש לי ארבעה, כמה אני צריך? ארבע פר אחד. טוב, נעשה את זה בעתיד, כן, נכון עכשיו, אוקיי? בסדר? חשבתי, נעשה בקפק, אבל לא, אין לי כל... רגע, רגע, יש לי עוד קצת פחם, אולי נעשה את זה עכשיו. כנראה זה לא יספיק. זה נתן לי עוד שישה בלוקים, זה לא יספיק. ואין לי כאן עכשיו. טוב, בסדר, אני לא אעשה את זה עכשיו. אבל רק שתדע שאתם הורס... שהעולם הזה... רק שתדעו שהעולם הזה הורס לי את החיים. טוב, דבר הבא שרציתי להכין זה השכרתה. White Concrete Dust. הנה. עכשיו, זה לא הרבה סטאקים, אבל מצד שני, מבנה שאני רוצה לא כזה גדול, אז הגיע הזמן ללכת למים ו... לחצוב, אשים את זה כאן. כי אם אתם לא יודעים, קונקריט זה דבר יחסית חדש שהתווסף למיינקראפט, אני חושב 1.12 זה נוסף. אתה מקבל את הדאסט של זה, ואז אתה צריך לשים את זה במים בשביל שזה יהפוך לקונקריט. בואו אני אראה לכם, רואים? ואז אני מקבל קונקריט. אז אני הולך עכשיו לעשות את הדבר הבא במשך לא יודע 10 דקות הבאות, ו... אני אפגש אתכם אחרי שאני אסיים עם זה. טוב, סיימתי לעשות את זה, ותקווה... כמה זה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 וחצי... 6 כמעט 7 סטאקים שיש לי יספיקו, אם לא, אני פשוט אהיה חייב ללכת לצוד סקלטונס, שזה אף פעם לא נחמד. טוב. הדבר הבא שאני צריך זה קצת זכוכית כחולה, אני חושב, אולי כחולה בהירה. יש לי את התמונה של זה בראש, אני פשוט לא יודע אם הזכוכית הכחולה של מיינקראפט נראית, כי אני חשבתי על איך זה יראה. אני יודע איך הזכוכיות של מיינקראפט נראות, אני פשוט לא בטוח אם זה הזכוכית הכחולה או הזכוכית הכחולה בהירה שנראית, כמו שאני חושב שהיא נראית. טוב, אז בואו נראה. גלאס. אוקיי. זה בלו סטיינד וזה לייט בלו סטיינד. מה זה הסטים בלו סטיינד גלאס? זה צבעים יותר יפים. אני חושב שאני צריך לייט בלו. אני צריך כחול ולבן. וואלה יופי. או בלו אורצ'יד. בלו אורצ'יד זה אפשרי, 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 אפשרי. אני נמצא בלו אורצ'יד. אוקיי. הגיע הזמן ללכת למצוא פרחים. לא. ותזכרו, בשביל לגדל פרחים אני צריך מה? בון מיל. אין, אני הייתי צריך להרוג יותר סקלטונס. מה זה פלקס? ננסה שוב פעם, מה זה פלקס? ננסה שוב פעם, מה זה פלקס? אני מוכן, אני יכול לקבל אותך? נראה שלא. ייי, ייי, אבל נראה שם משהו שנראה כמו פרח כחול, שיכול להיות בלו אורצ'יד. מה אתם אומרים? זה הולך להיות בלו אורצ'יד? אני לא צריך יותר מדי, רק קצת בשביל הזכוכית. בלו אורצ'יד, ייי. כמה זה נותן לי? אחד. אוקיי, אני מקבל 8 פר זכוכית, פר 8 זכוכית פר 1. אוקיי. בלוברי. זה לא, זה ייתן לי קצת אוכל, זה נחמד. אוקיי, ואני צריך כמה? 32 סטאק של זכוכית. אני צריך 8 פרחים כאלה למצוא. אולי אפריקן לילי גם יכול לעזור, בוא נבדוק. מה זה נותן לי? בלו די. לא, אני צריך לייט בלו. זה עוד אפריקן לילי. אבל זה פרח לבן. פרח לבן אמור לתת לי צבע לבן. לא, זה נותן לי צבע אפור, כי זה פרח לבן כמובן. כמו שפרח לבן לא ייתן לך צבע אפור. צריך חוקי מיינקראפט בסיסיים. טוב, אני הלכתי למצוא אלה. נראה שהפרק הזה, אני התכוונתי אתכם לעשות ככה כמה דברים קטנים לפני הפרק, לפני הבנייה, ואז שהפרק, ואז שאתם תראו אותי בונה את המעבדה, ושזהו.
לא, מסתבר שהכל הפרק הזה, רק אני עושה משהו, ואז מגלה שאני צריך לעשות עוד משהו, ואז מגלה שאני צריך לעשות עוד משהו, ואז מגלה שאני לא עשיתי את הדבר הזה נכון, וכן. סליחה, הפרק הזה היה מוצא טוב יותר, ורצה גרוע, ועכשיו כולכם הולכים לתת דיסלייק, ואני הולך לבכות סתם. אני לא הולך לבכות, אבל... אבל די. טוב, הלכתי לחפש פרחים. האויבת שלי, אני שכח. האויבת הידועה שלי. אני חייב להרוג אותך. שתרקבי בגיהנום. עוד אחת. וגם את תרקבי בגיהנום. אינן. ברגע שרואים פרה יודעים שצריך להרוג אותה מיד. טוב, אני לא צריך את האוסמים סורד הזה אותי יותר. שלום, תנסה. זה בסדר. לך מותר לך, את לא פרה. כי אתם יודעים, הפרות זה... יש לי את היריבות מאז שאני רק רציתי קצת לזר והם ניסו לשלוח קריפר שיהרוג אותי. זה... אתם יודעים, זה יריבות... זה מפרק 3 אני חושב. היריבות הזאת. טוב, הלכתי לחפש עוד פרחים. זה בסדר. לא, זה לא בסדר. אוקיי, הצלתי את העולם. עכשיו ללכת לישון לפני שדברים הורגים אותי. גבירותיי ורבותיי, מצאתי דרך להכין צבע לבן. טאם טאם טאם. רגע, מה אני לא צריך? זאת בעיה. נזרוק את הפיקקס הישן והמדליל לזה. עם צבע לבן אני יכול לשלוט בעולם! או לפחות להפוך את החיים שלי להרבה יותר קלים, שזה כידוע שליטה שווה לשליטה עולמית. אז עכשיו אני יודע מה אני עושה אם אני צריך עוד צבע לבן, אבל אני חושב שאני אחזור לבסיס, אכין את הזכוכית שאני צריך, ואז אתחיל לבנות את המעבדה. אוקיי, אני בבסיס. הגיע הזמן לשלב את זה עם זה ולעשות את הצעד הבא. אמורה להיות לי עוד זכוכית או שאין לי עוד זכוכית? טוב, 32 יהיו חייבים להספיק. או, בואו, רגע, האם זה הצבע שרציתי? רגע אחד, תנו לי לבדוק משהו. רגע, אני אמיס עוד קצת חול, אז תנו לי לבדוק משהו. אוקיי, עכשיו זה יותר טוב. התקנתי את הריסורס פק של הטקסטורות שאמורות להיות במיינקראפט. שכחתי להתקין את זה פשוט בעולם הזה. ברגע ש-1.14 יצא, זה יהיה... ככה יראה מיינקראפט, אז תתחילו להתרגל לזה. אוקיי, אז כן, בהחלט צריך לייט בלו, ואני לא סתם מטומטם שהשיג לייט בלו. סבבה. עכשיו בואו נלמד אתכם טריק מגניב למודד מיינקראפט. אתה יכול להשיג משהו שנקרא גלאס קאטר, שזה בעצם יהיה כמו סילק טאץ' אבל רק לזכוכית, אז אני ככה יוכל לשבור את הזכוכית ולהשיג אותה בחזרה. אם אני הולך לבנות עם זכוכית, זה מאוד מאוד יעיל שאתה יכול להשתמש לשבור אותה. בדיוק בדיוק בדיוק. אוקיי, אז אני חושב שזהו זה. תקשיבו רבותיי, הגיע הזמן שאני אתחיל לבנות את את הבית, שנצא מהמקום המגעיל הזה כאן למטה, ויהיה לנו אשכרה משהו שאני אוכל להגיד כן, זה נחמד. עכשיו בוא נבחר מקום לבנות את זה, אני חושב שכאן זה מקום טוב.
יש עלי גרזן. אתם יודעים, ליד סמלדרי. אוקיי. אז זה הולך להיות כיפה מעגלית כזאת. בואו נראה. יש לי תמונה של איך שאני רוצה שזה ייראה בראש, אבל... אז נעשה 1, 2, 3. 1. פעם לא בניתי מעגל קודם במיינקראפט, אז זה יכול לראות נוראי. אוקיי. נמלא את זה כאן, כי זה מה... האמת היא לא. אוקיי. אחד, אחד. עושה עוד אחד. לא, זה קטן מדי. חכו שנייה, אני בודק איך לבנות מעגלים במיינקראפט. אוקיי, בדקתי איך לעשות את זה ואני מרגיש שאני יודע עכשיו. נשבור את זה. אוקיי, אז נגיד כאן אנחנו רוצים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 וכאן ו... אוקיי, 1, 2, 3 1, 2, 3, 4, 5. לא, רגע. כאן גם, ואז כאן הולך להיות אחד, ואז כאן עוד אחד, לא, ואז כאן הולך להיות, ואז 1, 2, 4, 5, וכאן, ואז כאן 1, 2, 3, 4, 5, ואז כאן. וסתכלו איזה מעגל מדהים. עכשיו השאלה היא, האם אני עושה ככה? משאיר את זה פתוח יותר ככה. והאמת היא, עכשיו כשאני מסתכל על זה, אני חושב שהבפנים של זה אולי קצת קטן מדי, אז אני אגדיל את המעגל. ואני חושב שזה רעיון טוב להכניס את זה במקום שאתם תשמעו אותי מתלבט על איזה גודל ומה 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 ומה. אולי קצת טיימלאפס זריז. הפעם אני אעשה פרסט פרסון טיימלאפס, אבל חכו, אני אבדוק, אולי אני ארצה לעשות את זה קצת גדול יותר. מיד מגיעים. עקרון המעבדה, זה יצא קצת שונה ממה שתכננתי, זה עדיין יצא מאוד עתידני כזה ומגניב. אני לא יודע אם זה פשוט בדיוק כמו שרציתי, אני יודע שזה לא בדיוק כמו שרציתי. אני חושב אולי לשנות את זה קצת, כאילו אני יכול להראות לכם את זה מסביב, עדיין לא עשיתי את הרצפה, אבל זה פחות משהו משנה, זה פחות ישנה למראה, ככה זה נראה מסביב. בראש שלי זה היה יותר עגול, זה נורא קשה לבנות מעגלים במיינקראפט, אבל רציתי שהשכבה של הזאת של הזכוכית תראה יפה, אני לא בטוח ששמת אותה במקום הנכון, אני חושב שזה אולי קצת הרס. כי אחרי זה ממש נראה כאילו יש לי איזה כיפה, רציתי שזה פשוט יהיה אחת מהשכבות הזה. אוף. בעיה, בעיה. תקשיבו, אני כאילו, זה לא ש... תמיד יכול מה שאני לעשות, זה... אני, מה שעשיתי זה פשוט הורדתי את השכבה כאן. אז מה שאני יכול לעשות זה להמשיך כאן את השכבה ולעשות אותה כמו שזה היה במקור, ככה.
אבל תמיד סתם זכוכית נראתה פחות יפה מגלאס פיינס. אז זאת הבעיה. בואו נראה איך זה נראה. כן, זה נראה הרבה יותר כמו שרציתי שזה יהיה בתכנון. בואו נעשה את זה בתור פול. בעיקרון, כרגע אני לא חושב שיש לי מספיק זכוכית בשביל להשלים את זה. האמת היא, יש לי עוד light blue dye. אני אחליף את זה זריז ונראה איך זה נראה. אז זאת פחות או יותר המעבדה. החלפתי את כל הזכוכיות. יש רק עוד דבר אחד שאני חייב לנסות, אוקיי? ככה זה הרבה יותר דומה לאיך שתכננתי את זה במקור, אוקיי? ועכשיו המיינקראפט שלי נתקע. המיינקראפט שלי הפסיק להתקע. יופי, איך עשיתי פאוז קטן. יש דבר אחד שאני חייב לנסות. אוקיי, מה אם אני אעשה ככה? את הדברים. איך זה נראה, ואם זה נראה טוב אני... זה נראה הרבה יותר מדי גבוה. אמרתי, רציתי להגיד שאם זה נראה טוב אני אחליף את הזכוכיות האלה בגלאס פיינס, ככה שזה יראה יותר טוב, כי במיינקראפט, טיפ, אם אתה יכול להשתמש בגלאס פיינס, תמיד תשתמש בגלאס פיינס, כי הם תמיד נראים יותר טוב, ויותר כמו זכוכיות. אבל זה לא נראה לי טוב ככה. אוקיי. אז יודעים מה, אני קצת לא החלטתי בנוגע לאיך שאני רוצה שזה ייראה. וכל הדברים נראים לי גם קצת טוב וגם קצת רע. אז אני אשאיר את זה לכם, הולך להיות שאלון בצד ימין או שמאלה למעלה, איפה שכתוב איי, תלחצו על זה, הולך להיות שאלון. זה בטח אמור להצביע לכם כרגע על זה. בין הפרטים... אופס. רואים, אז זה מה שאתם לא צריכים לעשות. אבל זה מוזר. אה, מגניב. אז גם אני לא שובר את זה עם מה שאני צריך לשבור את זה, אני מקבל חלק ממה שזה בחזרה. טוב. נחמד. אז כמו שאתם רואים, גם בזמן שהחלפתי את הזכוכית, אז זה רק אני רואה שאני רץ, כן, אני רץ יותר מהר על קונקריט. אני חושב שהמוד קוורק מוסיף את זה, כי זה לא ככה במשחק הרגיל. טוב, יש את זה גם במשחק פקטוריו, למי שיודע. אז כנראה אחד המודים מוסיף את זה בהשראת פקטוריו. אבל קיצר, מה שרציתי להגיד, אתם תחליטו עכשיו איך אתם רוצים שזה ייראה. האופציה הראשונה, שזה מה שהיה בהתחלה, שזה היה עם הגלאס פיינס, ושאתם יודעים שזה נראה כאילו יש לזה פחות או יותר גג. האופציה השנייה, שזה זאתי, שזה האמת היא ככה חשבתי על זה כשתכננתי את זה, אבל לא יודע, זה נראה לי קצת מוזר. שזה יותר מעגלי ונראה כמו כיפה יותר. אגב, למקרה שלא שמתם לב, גם כאן יש זכוכיות. או האופציה השלישית, שאני מכסה את אלה בקונקריט ושם גלאס פיינס באמצע. אז אם לא אמרתי את זה קודם, אני הולך להעביר את הדברים בין הפרקים, כי אני לא חושב שזה מעניין אתכם. אגב, ממש נחמד שאני רץ יותר מהר על קונקריט. אפילו לא חשבתי על זה, אבל זה תופעת לוואי די נחמדה. אוקיי? אגב, כמו שאתם רואים, זה לא הולך להיות הדבר היחיד. הכיפה הזאת פשוט הולכת להיות הבסיס המרכזי לבינתיים, אבל הולך גם להיות אזור תת-קרקעי, וכמו שהדרכים האלה מראות, זה הולך להתפצל לעוד מבנים. אחד מהכניסות האלה יהיה הכניסה הראשית, ושאר הכניסות האלה יהיו הדרכים לעוד מבנים ודברים, וכיף גדול. אז זה, אני חושב, זה סוף הפרק להיום. אם נהנתם אל תשכחו להשאיר לייק ותגובה, ואם אתם עדיין לא רשומים אל תשכחו להשאיר סאב. אז אם אתם מעוניינים בפוקימון, יש לי גם סדרה של פיקסלמון. אני לא חושב שאני כזה צריך לפרסם את הסדרה הזאת במיינקראפט, כי הסדרה הזאת היא הרבה יותר נצפית, אבל עדיין. אל תשכחו להשאיר לייק ותגובה, סאב, כל הדברים האלה. נתראה בפרק הבא, יאללה ביי. We'll be right back.